קורה חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש בערוץ שלי. זאת הקבוצה שלנו להיום. הסרטון שלנו זה סרטון טיפה שונה, אני מחזיר אתכם לימים של פעם. השבוע החלטתי לשחק את כל המשחקים בשביל הפרסים של הטוץ אנגלי. ניסיתי לעשות את זה הכי טוב שאני יכול. זאת הקבוצה שבעצם שיחקתי איתה. המערך ששיחקתי איתה, רוב הזמן זה היה יעלון דווקא, עם בלנס ופס בילדאפ, טקטיקות ואינסטרקשן. קודם כל אני אראה לכם בהתקפה, שיחקתי עם רונלדו, רשפורד, ניימר, ברונו, רנאטו, פיילי, זמברוטה, קנסלו, בנדר וווקר הם הבלמים שלנו. באינסטרקשן, stay central, getting behind לרונלדו, לרשפורד לא שמתי כלום, לניימר גם לא שמתי כלום. פה גם, לא לברונו ולא לביילי לא שמתי להם כלום. לרנאטו סנצ'ס, stay back וקאבר סנטר. קנסלו וזמברוטה על בלנס, שתי המגנים שלי על בלנס, לא עשיתי אותם שהם יהיו על stay back, רציתי אותם שהם יצטרפו ביעלון, זה ממש טוב. שיחקתי גם 4-4-2, 4-2-3-1 ו-5-3-2 למידת הצורך, אבל רוב הזמן אני בכוונה מראה לכם שיחקתי את זה. בסרטון של היום אתם בעצם תצטרפו אליי לשתי המשחקים האחרונים, הייתי 25-3, אתם תראו את השתי המשחקים האחרונים שלי. בזמן שאני מצלם את זה אני לא יודע אם זה יספיק לטופ 200 או לא יספיק לטופ 200, מקווה שכן, אם לא, פשוט תהיה סרטון פרסים של אליט אחד. טוץ, אנגלי, שזה ממש ממש טוב, אבל תראו אותי בזמן אמת. בשתי משחקים האחרונים, ויאללה חברים, מקווה מאוד שתהנו, תנו בלייק, בוא נגיע ל-2200 לייקים לסרטון הזה, שתהיה לכם צפייה מהנה. לא! יש פנדל. יואו, ריכוז. גול טוב. Well, everybody. That's over. Die!
תודה לראל, תודה לאל. יופי של כל ביתה, חב. טוב, עכשיו זה רק לזמן, מקווה שזה יספיק. מקווה שזה יספיק. זה הסרטון שלנו להיום, מקווה מאוד שנהניתם מהגיימפלי. אני יודע שהייתי טיפה בשקט, אבל זה היה שני משחקים האחרונים והייתי 2-2 בשביל הליט 1, זה היה ממש חשוב. מקווה מאוד שנהניתם, תרשמו לערוץ, תגיבו למטה אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה לקראת השבועות הבאים של הטוץ. ואוהב אתכם מאוד, תודה רבה על כל התמיכה, ונתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים. יאללה ביי.